אני רוצה להמשיך בבעיות בריאות הציבור. מספר 6 זה עודף פמיניזם. הפמיניזם בתחילתו התבטא בכך שנשים זרקו את החזיות, שדיות שאני קוראת, קרתו לעצמם שדיים כדי שיוכלו להצמיד את החץ וקשת. הזמנים האלה עברו, ועכשיו יש חידוש לא מרנין. הכי חמור בעיניי זה היחידה קרקל, בה מנסים להשוות את חובות הלוחמה בין בנות ובנים. שני נזקים. נזק הראשון, שמפחיתים מהדרישות מהגבר. והנזק היותר חמור בעיניי, שזה די חמור לאור מצב הביטחון של ישראל. הנזק היותר חמור, שמנסים להתעלם משונות במבנה האישה. רק לאישה יש רחם. רחם הוא מבנה רגיש, מוצנע היטב ומוגן היטב מטעם הקדוש ברוך הוא. ואילו עכשיו כל ההשפעות המשפיעות על הרחם, גם נשיאת משקלים, גם השפעות הורמונליות, כל אלה באים להזיק לאישה כאישה. וזה נזק לאומי נוראי. ועד שלא עושים סטטיסטיפיקציה, עד אז החשיבה האינטואיטיבית ההגיונית שאישה אישה וגבר הוא גבר היא מוזנחת לגמרי. וזה מתבטא גם בכך שמוותרים לאישה לשאת באחריות לחולשות, לפיתויים של גברים. וזה שנשיא יושב בבית סוהר כי התפתה על ידי אישה, והאישה בכלל כולה סמל התמימות, זה יכולים לספר, לא יכולים לספר אפילו לסבתא, כי הרי כל בחורה יודעת שבשנים השונות של חיינו, הנשים משתמשות במיניות שלהן כמקור כוח, כפיתוי, כהתנצחות, ככוח למטרות שונות. ואי אפשר להטיל את כל האחריות על האונס ועל כל הדברים הלא יפים רק על הגברים. ובאופן זה הנזק הוא כפול גם לגבר וגם לאישה. אני לא יכולה לסיים את ההאשמות בלי לחפש אז איך נתחזק למרות כל הדברים המאוד מחבלים בבריאותנו. אני מאמינה שהחיזוק בבריאות הציבור תנבע מחיזוק זכאותנו וזכותנו על להיות יהודים בביתנו האחד והיחיד. וכל מי שמאיים על ידי הרוב הערבי, על ידי הדמוגרפיה, אז הוא צריך לדעת דבר אחד, שלעם ישראל יש מולדת אחת, ארץ ישראל, והיא לא של אף אחד אחר. כל הזרים יכולים להתארח במדינת היהודים, כל עוד הם לויאליים, מכבדים את מדינת היהודים. ואז מהכבוד הזה נובעים 3 דברים. א', שבמדינת היהודים תהיה מונוגמיה, לא פוליגמיה, לא ביגמיה, מונוגמיה, ומי שלא יכול לעמוד בכך מנימוקים דתיים או מנימוקים אישיותיים, אז יש לו הרבה מאוד מדינות שישמחו מאוד אם הוא שם יקיים את הפוליגמיה. במדינת היהודים יש חוק אחד על הכל, מונוגמיה. החוק השני, 3 שנות תרומה לקיום וחיזוק
ושמירה על המדינה הזאת. 3 שנות התנדבות. מי עם נשק כזה, מי עם נשק אחר, אבל 3 שנות התנדבות לכל אחד. והחוק השלישי, שכל חוקי הבנייה והזכות לשאת נשק והחובה לשלם מיסים, כל החובות האזרחיים הם חובות החלים על כולם, ומי שלא מתחייב לקיים חובות גם לא זכאי לזכויות. הוא לא זכאי ללמוד בהנחות, הוא לא זכאי לקופת חולים, לטיפת חלב, לבית חולים, לא, הוא לא. קודם מכל קודם החובה לתת, ורק אחר כך הזכות לקבל. 3 חוקים אלה, אם יקוימו בארץ ישראל כולה, אז נוכל לשמור, והעולם שיבדוק את עצמו ולא רק אותנו.